לפני פחות משנה נפרדנו מאשתי, אליזה תימור, שנפטרה לאחר מחלה קשה. סרטם של מירי שנר, מושיק תימור ונירה בן עוזר. הטלפון של אליזה, שלפעמים הוא מצלצל. יש כאלה שלא יודעים את המצב. הם מחייגים למספר. אז אני, כן, אני עונה. בעיקר זה כאלה חברות של כל מיני, איך זה נקרא? דיבור ישיר. כל מיני מתנות, מבצעים. שלום, אפשר לדבר עם אליזה? לא. למה? היא מתה. אוי, סליחה, אתך, סוגרים. אז זהו. זה... אני אומר להם את האמת, נו מה? מה אני צריך להגיד? לא, היא כרגע לא בבית. צלצלי יותר מאוחר. זהו. כשהשמש נמחקת בשמיים והלב מטפטף לי דרך העיניים החומות אז אני זוכר ש יש ידיים שרוצות אותי קרוב אני יודע שזכיתי לאהוב תראי לא ראיתי כתב שבוע תראי מניעה שלדעתי הוא כאילו מתמודד בסדר, יכול להיות שכשאנחנו לא רואים אז הוא מתבודד עם עצמו ועושה דברים שאנחנו לא יודעים אבל... בוכה בשקט כן לא יודע, כאילו לדעתי הוא מתמודד בסדר גמור כן, אני מאמינה שלאבא הכי קשה, כי אבא לבד בבית, אבא הכי מרגיש את החוסר, את האין אמא לא נמצאת, הבית ריק. לכולנו קשה, אני כל בוקר ב9 דיברתי עם אמא ופתאום אין. אז אני מדברת עם אבא. בעיקר היינו מבלות בימי שישי ביחד, היה לנו ככה מין רוטינה כזאת של שישי, לעשות קניות, צהריים ביחד, תמיד יום שישי הייתי אוכלת עם ההורים. אחר כך פותרות השבצים ומנוחת צהריים, אחר כך רואות טלוויזיה ומדברות. אז גם זה נורא חסר. היא חסרה מאוד, אין מה לדבר. לפעמים אתה בא הביתה, אתה רוצה לספר לאשתך מה עבר עליך. נו, רצי דבון, אומרים ביידיש, דבר לקירות, למה אין מי שמקשיב. זה לא... זה לא מה שהיה תמיד. עצוב, זה חסר לו. אני בטוח שזה חסר לו. לכולנו. כולנו. לא, נשאלה עליך, סבא. אבל גם עליך. עכשיו אני אמח עליך. אוקיי. אבל גם לך, לא? כי תשאל על אחרים, אני אענה עליי. הנה, אתה רואה. אתה רואה? נדפקת. כאילו, לי זה חסר. כשאנחנו נגיד באים אליהם, אז תמיד יש... היא הייתה באה ומכינה אוכל, ו... כאילו, כל הזמן הייתי מדבר איתה, וכל הסודות היא... לא היה דברים שהסתרתי ממנה, כאילו, לא אמרתי הכל. היא הייתה החברה הכי טובה שלו. כן. זהו. כאילו, זה בעיקר. זה הרבה. אני
לא מסוגל לישון לבד. אם אני צריך לנסוע, נגיד, להנחות איזה אירוע באנגליה, ויש לי מלון שם, זה בעיה, קשה לי להירדם. אני לא, אני רגיל שאני לא לבד. ופה עכשיו אני צריך לישון לבד. אז בהתחלה זה היה קשה מאוד. לא יכולתי להירדם. אבל לאט לאט כנראה הגוף מבין שאין ברירה. זה הקרית שלי. פה אני ישן. וזה הקרית הזאת, אני מחבק אולי. בבוקר אני מוצא את עצמי מחבק את הקרית. זהו. מספיק, חדר שינה. וארבע שנים ביחד. אבל היו תוכניות, זה לא שגמרנו עם התוכניות, עם הנסיעות. למרות שאפשר לומר שמרבית הדברים שרצית לראות, ראית. זה לא נתפס שאתה צריך לשבת מול האבן. ולדבר לאבן. והאבן לא עונה. ברור לי שאני לא יכול לשנות את המצב. זה ברור לי. לא יכול להחזיר את הגלגל אחורה. לא יכול להחזיר אותה. אני יכול רק להתנחם בסרטים. שרואים אותה בשיא הכושר, בשיא הפעילות, בשיא היופי. שזכיתי לאהוב.